מה נדרש כדי להגיע למצב של שלום עם השכנים שלנו? אני חושב שלא יהיה מצב שיש לנו אף פעם עם הערבים. הם לא אוהבים אותנו, הם לא רוצים לחיות איתנו. כל מה שתיתן להם, הם לא רוצים. הם רוצים לגרש אותנו במדינה ולהרוג אותנו. ולאנוס את הבנות שלנו. זה מה שהם רוצים. איזה דת אתה? אני עיראקי. עיראקי. בעיראק לא היה טוב עם הערבים? בעיראק לא היה טוב? היה עד תקופת הפרהוד. I was just gonna say that. אז לפני היה טוב, מתישהו היה טוב, לא? מתישהו היה טוב עם המוסלמים. היה אני בסדר. מדבר איתך לפני 80 שנה. אוקיי, אחר כך כבר... אפשר לחזור לזה? שיהיה טוב בין... לא, לא מאמין. למה? הם לא אוהבים אותנו. הם לא רוצים, אנחנו מציקים להם. זה מספיק, זהו, די. فسؤالي هو يعني شو بدنا نعمل عشان نوصل للوضع السلام في هون في منطقة يعني بين العرب واليهود وإسرائيل والكل جيرانها. مش في المنطقة لازم يكون كل الدولة بين إسرائيل وفلسطين. Needs to be two states, Israel and Palestine. اوكي إن يكون سلام من الجهتين مشان يكون عدل البلدين يكونوا عايشين بسلام يعني يكون في دولة لفلسطين ويكون دولة لإسرائيل يعيشوا الاثنين مع بعض. هذا هو الحل الوحيد. بدون هيك ما راح يكون سلام راح يقدر المشاكل لا جيل ما فيش غير هذا الحل الوحيد إن يصير سلام. אתה מסכים איתו? بين العرب واليهود بس. لو كنت أنت في كرسي رئيس مملكة شو بدك لو كان عندك لحظة يعني دقيقة واحدة عشان تاخذ يعني تقرير يعني شو كنت تقرب يعني شو كنت تقرب؟ كنت أعمل نفس مع أورون شارون قبل ما يقتلوه مش شارون شمير رئيس المملكة شمير أعطى عرفات لما كان دولة فلسطين أعطاه 99% مشان يصير سلام بين الدولتين. كان أنا عملت نفس ما عمل زخرون البرخاء اسمه שמיר או שרון? לא שרון. שמיר. שהחתלוه, اللي قتلوه. לפני 30 שנה. הוא הסכים לתת לערפאת חצי מה שיחיו ביחד, אבל ערפאת לא הסכים. לא רבין אתה מתכוון? רבין. יצחק רבין, סליחה. כן. שמיר היה בהתחלה, אבל לא... יצחק רבין, זה שהרגו אותו. הוא הגיע לשלום, הגיע. כן. אז היית מקבל, كنت تاخذ يعني تقريب يعني زيه بالضبط. كان هذا حل بس ما رضي يعطي حق العودة. إذا ما زي حق العودة right of return. مشان ما يرجع اللاجئين هون. ما رفض. عرفات طلب حق العودة. هذا يضحك ربين رفض حق العودة عشان ما صار سلام. אז מה נדרש כדי להגיע לשלום? אני חושב שלגבי השאלה הזאת זו קצת שאלה מתקילה וקשה, אבל אני חושב שבאמת ניסינו כל כך הרבה דברים שהיו מלחמת לבנון הראשונה, מלחמת לבנון השנייה, מלחמת המפרץ, הכל, להגיע כן לשלום, וזה לא קורה. תמיד הם מפתיעים, תמיד יש משהו. וזה חוזר למה שאמרתי מההתחלה, שאין אמונה בהם. בערבים. אי אפשר לדעת מתי הם יפתיעו, מתי לא יפתיעו. איזה דת? מרוקאי. במרוקו, לפני 80 שנה, היו יחסים טובים. למדו לחיות איתם. אני יכול להגיד לך על אבא שלי שעלה מגיל 13 ממרוקו לישראל פה, לפני מלא שנים. הוא אמר, למדתי לחיות איתם. אז לא היה כאילו... הוא למד לחיות איתם כדי, אתה יודע, לחיות בשלום ולהרגיש בטוב, כי אחרת אם הוא לא בטוב, הוא לא בסדר. אז הם לא היו, המוסלמים לא היו הכי... גם שם, נכון, ואם אתה תלך לבקר שם בתור תייר, בכלל תהיה עם כיפה, אני מת ללכת לפריז. אין לי אפשרות ללכת לפריז עם כיפה, אני חובש כיפה. Go ahead. אתם חבר'ה מקסימים. אז אני יכול להגיד לכם שפריז, נגיד דוגמה, לאוכלוסייה שפריז ועוד, נגיד כמו גרמניה, היא דוגמה למדינה שנתנה, שקיבלה פליטים ונתנה לשמר תרבות ודת, ואותם אזרחים
לא מעוניינים להשתלב, ואתה רואה שכונות שלמות שאתה לא יכול להיכנס אליהם ללא ליווי משטרתי. זה בדיוק מה שאמרתי מקודם, על העניין של האינטגרציה בחברה הישראלית. אתה צריך להגיד את זה גם מבחינה משפטית, חוקתית, כי אם אתה לא תעשה את זה, אין לך את הכוח לעשות את זה. אתה לא יכול עכשיו, אתה יודע, לקחת מישהו לחדר חקירות, או אפילו סתם לבצע עיכוב, בשביל ליישם את אותם דברים. אתה צריך בסוף רצון של הצד השני, רצון אמיתי. בסדר? עכשיו, ידוע שזה לא יהיה כולם, תהיה התנגדות. זה חלק נקרא לזה, חלק מהצמיחה, זה התנגדות, בסדר? אבל זו דוגמה קלאסית, כמו שהוא תיאר, שאתה לא יכול להסתובב בכיפה ובשכונות מאוד מסוימות בפריז, כאילו, היא סוג של נכבשה, מדינה בתוך מדינה. זו הידיעה שלי, זו הלכה למעשה, זה מה שקורה, מתוך הבנה שהם לא רוצים להשתלב, זה הכל. תודה. השאלה שלי, מה נדרש כדי... רגע, תחכי ערבי? ممكن نصلي في العربي؟ واو أنا أمريكي أمريكي بس بحب يعني بحب الصلاة العربي وكمان يعني عشان حدا يعني بيحكي لي كمان فالسؤال اللي هو شو بدنا نعمل عشان نوصل إلى السلام؟ السلام؟ أول شيء لازم يكون محبة بقلب الشخص نفسه. First there has to be love in the heart himself. بصير سلام. لما في محبة في سلام. الحب كل بعض. هذا هو. إذا فيش محبة في كراهية بصير شيء. If there's no love, there's no hate. راح نضل كمان 100 سنة نفس الوضع. كمان شيء؟ هذا هو. وليفاتر. ولو كنت أنت يعني في كرسي رئيس المملكة لدقيقة واحدة بس لحظة واحدة وكنت يعني كان فيك تاخذ يعني قرار بعطي لكل واحد شو كان تعمل؟ بعطي لكل واحد حقه، ايش ما كل واحد حقه ياخذه وهذا هو. You said you would give everyone. I said Prime Minister said what do you do? Give everyone their right. כן. هذا هو. מה זה ה-right? קבל מה שמגיע לו. כן, אבל מה זה? תן לי דוגמה. אם מישהו מגיע לו אדמה, נגיד שטח, שיחזיר לו. זה הכל. אז כאילו במה שאתה אמרת, אז מה אתה חושב נדרש בשביל להגיע לשלום? שלום, אז כמו שאמרתי קודם, אני חושב שזה, קודם כל אתה צריך לעשות מעין התבוננות על כל מיני קהלים, כי תראה, יש לי חברים במגזר הערבי, וכמו שחבר מהמגזר הערבי אמר לי, הערבים מטירה הם שונים לגמרי מהערבים של טייבה. בסדר? זה מראה על הבדלים תרבותיים כאילו מאוד דרמטיים, גם בשפה, גם במנטליות. וכמו שאתה לא יכול עכשיו להכליל את כולם, זה כמו שאני ואתה, אנחנו לא יכולים להיכלל בהרבה מאוד דברים, למרות שאנחנו אולי יהודים. סבבה, זה, אתה יודע, זה הגדרה מאוד מטרת על כזאת. הגדרת על, סליחה. ואני חושב שברגע שאתה תדע גם לטפל בזה משפטית, לדעת לתת למדינה, לתת לה את הכוח המשפטי לזה, וגם שתהיה אכיפה, כמו ארצות הברית, אפרופו, אכיפה אמיתית, לא כזו שאובדן משילות, מה שקורה בשנים האחרונות, לפי דעתי, גם במשטרה. אגב, גם בפן הפלילי, רואים את זה הרבה לאחרונה, עם כל מה שקורה במשטרה, אז אני חושב שבאמת יהיה שינוי אמיתי. תן דוגמה. כמו העניין של פלילי, אני מדבר על סמים, נשק, אלמ"ב, שזה אלימות במשפחה. זה משהו שהרבה מתפספס, ויש המון שגיאות. ויש המון גם, אני גם הייתי איש משטרה לשעבר, אמנם בשירות הסדיר שלי, אבל אני מכיר את המערכת קצת מבפנים. והיה לי המון ביקורת, למרות שעשיתי מה שאני יכול בשביל ככה, אתה יודע, לשפר את הדברים, ועשיתי את הכי טוב בזירה שלי האישית. וזהו, אני חושב שבאמת זה חייב להיות בשילוב של כמה דברים, אין משהו אחד ואין פתרון אחד ואין קסם, זה משהו שיקח לאורך שנים קדימה, אבל אני חושב שזה שילוב של כמה דברים ביחד. זה בתוך החברה הישראלית, ומה בין כאילו ישראל ועזה עזתים וגדה ושומרון, וגם כאילו העולם הערבי, כאילו מה נדרש לפי להגיע לשלום עם הסביבה שלנו? אז כמו שאמרתי, ברגע שאתה תעשה את האינטגרציה הזאת, את אותה אינטגרציה יחד עם השילוב המשפטי הזה של נאמנות ורצון, בתוך החברה הישראלית. נכון, ורצון להשתלב, אז אתה גם פותר פה את עניין עזה, אתה פותר פה את יהודה ושומרון, ושוב, זה לא משהו שהוא קל, זה ייקח המון שנים קדימה, אבל אתה יודע, על הנינים שלנו, בעזרת השם, זה ישתלם. ככה אני חושב. אני חושב שזה הכי ריאלי, כי עכשיו, אתה יודע, לזרוק את כולם, וזה, אני פחות חושב שזה ישים. אולי פעם זה היה עובד, היום זה לא
לא כל כך יעבוד, ושלא נדבר על... אני פחות אוהב את הנושא הזה של מה כולם יגידו, כל המדינות האחרות, אבל אתה צריך להתייחס לזה. כי אתה יודע מה זה שרשרת, יש כלכלה, יש יחסים בין מדינות, אתה לא יכול להימנע מזה. וזהו, זה הכל. اوكي سؤالي هو شو بدنا نعمل عشان نوصل الى وضع السلام؟ احنا الحين يعني المواطنين ما نقدرش نسوي سلام، لازم كبار الدول هم اللي بيسووا السلام، احنا ايش بنسوي مظاهرات على الفاضي يعني. هذا كله بيرجع لكبار الدول اكيد. The people who are in charge of the countries need to do it. لو كنت أنت في كرسي رئيس الوزراء لدقيقة واحدة شو أي تقرير كان تاخذ؟ ما بكونش مشاكل يعني، ما بكونش حروب ولا شيء يعني، بكونش. نسيت like just stop the war. אבל שלום עם כולם, לא רק עם עזה. בטח. היית עושה? זאת הכוונה. אוקיי. אבל כולם, שני הצדדים, גם פלסטינאים וגם ישראלים, חייבים להתפשר. אין הכל. שניהם גם מחפשים את השלום. אף אחד לא רוצה מלחמה. המלחמה הפסד לשני צדדים. תמיד ככה. מה הפתרון שלך? פתרון? הפגנות קודם כל זה לא עוזר. יש, כמו שאתם רואים בחדשות. לא, הפתרון של שלום. הם כאילו ראש הממשלה... שני מדינות, מדינה אחת, אף מדינה. רק הראש הם יכולים לעשות את השלום הזה, מה שאתה אומר. אבל האזרחים כן, כולם, אף אחד לא רוצה מלחמה. הם בטח גם מחפשים על שלום, מה שאתה אומר. כן, בטח, ג'קי. If you can speak in English, great. If not, Hebrew's fine. I'll speak in Hebrew. יש לנו שתי שאלות. לשאלה שלי, מה נדרש כדי להגיע לשלום עם השכנים שלנו? דבר ראשון, להיות אנושיים. להפוך, להיות אנושיים, להיות אנשים אחרים. לנו או להם? לנו ולהם. לנו יש קיצוניים ולהם יש קיצוניים. כולנו צריכים לחנך לחיים טובים, להבין שיש שלום, להבין שהמלחמה הזאת עושה רק רע לכולנו, בשביל קומץ אנשים משני הצדדים לא שווה את החיים, לא של אף אחד, לא שלנו ולא שלהם. ואפשר לעשות את זה. מה נדרש כדי להגיע לשלום, למצב של שלום עם השכנים שלנו? מה נדרש? קודם כל שהעם שלנו שיהיה פה, אצלנו פה בארץ, שיסתדרו בינינו. כאילו שכל מה שקרה, כאילו הימין והשמאל שהיו נגד אחד לשני, קודם כל שיהיה אהבת חינם. שיהיה שלום בינינו קודם. ולגבי המצב, כאילו, לגבי אתה יודע כבר, אז כן, צריך שיהיה שלום, כאילו להסתדר בינינו, שלא יעשו את כל מה שהם עשו בשביעי לעשירי. איך זה ישכנע את הערבים, נגיד בעזה, ביהודה ושומרון, איך זה ישכנע אותם לעשות שלום איתנו? איך זה ישכנע אותם? כאילו לא לתת להם את כל מה שהם רוצים כמובן, אבל להסתדר איתם, שכן יהיה שלום ושלא יהיה פיגועים, שלא... אם היית בכיסא של ראש ממשלה לדקה אחת, והיה לך החלטה אחת שאת היית יכולה כאילו לקבל, איזה החלטה היית מקבלת? זו החלטה קשה, אבל הייתי רוצה כאילו להגיע לפשרה איתם. לפשרה, איזושהי פשרה שנוכל כן לעשות שלום וכן להגיע להסכם שיתאים גם לנו וגם להם. شو رأيك كيف بدنا نوصل إلى وضع السلام مع بيننا ومع جيراننا؟ لا بسلام. شو بدنا نعمل عشان نوصل للوضع هذا؟ كل واحد يخلي عنده ضمير صافي. كل واحد عنده ضمير؟ يكون عنده ضمير. Everyone has like the same basically. ولو كنت يعني في كرسي رئيس الوزراء لدقيقة واحدة يعني وكان عندكم يعني لديكم تقرير واحد عشان فيكم يعني تعملوا شو كان بدكم تعملوا؟
אמיתי לכל זה, עשן מכניס על הסיים. وكل جيراننا يعني Just get closer so they can hear. كل المنطقة. عشان المشاكل اللي بتحصل هين ما؟ مشاكل عشان السلام. الكل بيحب السلام. My question is, what do we need to achieve peace? What do we need? That's exactly what I was talking to her just now. Ashkara. Just now I was talking to her. I said, She's, why? by the way, she's a Muslim woman in hijab, so just I'm not going to so film we her. were But just talking. I said, why is all this going on? And what are we going to achieve out of it? And just nothing. Just nothing. So what- Poor people are suffering. Yeah. The people are dying. And all their houses are broken down. in Gaza. In Gaza. Yeah. I'm talking about Gaza. And here in Israel, the parents are losing their children. The young boys are just dying. So what do we need? How do we get peace? How do we need to get peace? It depends on how the people want the peace. Who wants to help them? But I see that everybody is backing out now. Nobody wants to help. Everybody is talking. Who's helping? We're talking about in the world, or I'm talking about the world first. Because the world poked their nose inside here. That if Israel had to do it, they would do it by themselves. The peace would come. But because other people are interfering, that's why all the trouble. That's why they have so much of trouble. so you think that everyone should just leave us alone and we'll figure it out I between think so myself. Arabs Let and Israel Jews do and- what he wants to do because Israel's smart enough. Israel is smart enough. Other people are interfering, so they're getting distracted, and they're doing things that they're How not. would you get to peace? How can I get the peace? I'm a peaceful person anyway. I don't like the fight with the Arabs, and I don't fight with the Muslims, and I don't fight with the Jews. Peace is in between me, and I love to have peace in this country. And all our lives we've had peace, but we had only wars also. So how do you expect to have peace? You give me an answer, how could we have peace? If you were sitting in the Prime Minister's chair right now, what would you... I wouldn't want to be sitting in his chair. Thank you, I don't want to sit in his chair. If you were cursed for a moment and had to sit in his chair... You have to make a decision you're- to do something. And you could do one thing... What's it going to be? Not that it was the one thing that would solve everything, but if you could do one thing... He what should would have you do? paid attention to what was been told to him. The guy was not paying attention. Talking Nobody about the was war on paying October attention. 7th. Yeah. That's what I'm talking about. Nobody was paying attention. Everybody was doing what they were supposed to do. But that's the reason why things went out the way. And that's sorry, that's what my opinion is. I don't know other people's opinions. But what can I do? I'm an individual person. But I'm sad that we are losing kids. We're losing our sons. They are the losing their soldiers. children. And for nothing. And they haven't done anything wrong. It's the Hamas is doing everything. Who's to be blamed here? The Hamas. Not the Arabs that are from Gaza. The poor guys have lost all their jobs here. They have no work now. They will not be able to enter the country anymore to work. So what? How can we make peace? Tell me you. Give me an answer. How can we make peace? מה נדרש כדי להגיע לשלום עם השכנים שלנו? אי אפשר להגיע לשלום עם השכנים שלנו, נקודה, סימן קריאה, סוף פסוק. למה? הם רוצים להרוג אותנו, הם אומרים את זה בכל ראיון פומבי שהם עושים, כל החמאסניקים, עם האל הנייה וכל המוחמד דף וכל החברים שלו. את חושבת שאנשים חלק הפשוטים... מהצ'ארטר שלהם מדבר על כך של להרוג את כל היהודים ושאין מקום למדינת ישראל ואין מקום למדינת היהודים. הם אומרים את זה מפורשות. פעם הסתירו את זה תחת כל מיני אמתלות של הסכמי וואי, הסכמי אוסלו, עשינו כל מיני הסכמים שלא שווים את הנייר שהם נחתמו עליהם, וזה ברור שזה מה שהם רוצים, וזה הוכח כל הזמן. אבל גם האנשים הפשוטים גם רוצים אותו דבר? גם האנשים הפשוטים, זה לא אנשים פשוטים, 99% בסקרים שנעשו, החמאס, כל תושבי עזה רוצים להרוג את היהודים ושמחים בחגיגות הרצח ב7 לאוקטובר. זה היה 70% בגדה, אבל לא חשוב, כן. ובגדה, גם עכשיו, כל אוניברסיטת ג'נין, תראה תמונות מאתמול, אוניברסיטת ג'נין, כולה כפיות ירוקות וסרטים ירוקים של חמאס. זה אומר שכל הישראלים
הפלסטינאים שנמצאים בישראל והולכים ללמוד באוניברסיטת ג'נין הם חמאסניקים שנמצאים גם בקרבנו שרוצים להרוג אותנו, את היהודים, ורוצים להרוג את מדינת ישראל. אין לנו מקום, כמו from the river to the sea, רוצים to demolish all the Israelis, all the Jewish people, וזה מה שהם רוצים להגיע לזה. את רוצה להרוג אותם? אף פעם לא רצינו להרוג אותם, אנחנו רוצים רק שלום איתם. חלק מהחטופים שנחטפו לעזה, אלה תושבי בארי, הם אנשים שרצו לעשות שלום עם עזה, והעסיקו פועלים פלסטינאים ואצלהם בבתים. אתה יודע מה הם עשו? הם רגלו לטובת חמאס ורשמו רשימות, הם ידעו לאן הם מגיעים, כל בית, כמה אנשים נמצאים, מי גר, איפה, ובאו וחיסלו אותם אחד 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 עם רשימות. אותו פועל שהיה אצלהם בן בית והגישו לו אוכל וקפה ומאפה כל יום, והוכח. אנחנו עד היום עדיין מגישים להם סיוע הומניטרי, יותר מ100 מסעיות הומניטריות שהסכמנו להעביר אליהם, ומה הם עושים החמאסניקים? עולים על טויוטות לבנות, כמו שהם באו ב7 לאוקטובר, ועם נשקים, וחוטפים את האוכל גם של התושבים הפלסטינאים, שלכאורה נקרא להם bystanders או כאילו innocent people, אבל הם לא innocent, כי 90% מהחטופים שהחזרנו מספרים, אנחנו ראינו אצל משפחה שהאבא הוא פרופסור באוניברסיטה והאימא והילדה שמרו עלינו במשמרות בתוך בית של משפחה, והם שמרו עלינו. מה זה שמרו עלינו? הביאו לנו חצי פיתה ביום, לא נתנו לנו יותר אוכל, או נתנו לנו ללכת לשירותים, או ראינו אור יום, או פתחו לנו חלון, או שום דבר באותם תנאים שבמנהרות. אז אין דבר כזה שנקרא, וגם ראינו אותם, אלה שאנסו זה יותר, אפילו אני יכולה להגיד לך, הם לא המחבלים החמאסניקים, הם האנשים, התושבים מעזה, שנכנסו ואמרו, פתחתם את השערים ושברתם את הגדר, נכנסו עם אופניים ובספה, עם החמור, ובאו ואנסו וחטפו ושדדו ובזזו. כל מה שאתם רואים, אופניים, טרקטורים של השדות, שהם חטפו זה האזרחים של עזה שנכנסו. וגם החמאסניקים התקשרו לאבא ולאמא שהם לא המחבלים שעברו אימונים באיראן. אבא, איזה יופי, בוא נשמח, שחטנו, הרגנו, חטפתי, אנסתי, בוא נסחור, יש כאן יהודיות בלונדיניות, בוא נסחור איתם בכסף, הבלונדיניות שוות יותר. סרטונים חיים שלהם בטלגרם. יותר מזה, אם פעם האמנו באיזשהו שלום ודו-קיום, היום ממש לא, גם השמאלנים ביותר לא מאמינים בזה. יש בודדים שהם תנועת בצלם, שוחרי אנטי-ישראלים, שהם אנטי-ישראל מלכתחילה, זה לא נחשב, זה 0.1% אולי אחוז מישראל, זה אולי 500 תושבים שהם כאלה של בצלם. כל השאר, כולם, גם השמאלנים שהיו ביותר, היום יותר ימניים מימניים. Do you want coffee? I just got offered coffee. From the cute guy? Oh, sure. From the cute guy, yeah. I have here Arabic coffee. I was just offered by a random person on the street. Arabic coffee. Thank you very much, Mr. Cute Guy. If you want to support the channel, I would love to hear from you. Please subscribe. Please donate so I can come to places like this and ask your questions. And please keep sending me questions. I love your questions. I love coming here. Watch the Ask Project.